שלום לכם. אנחנו הולכים לטייל ועולים לגבעה, וכאן שיש טירה יפה וגנים יפים. אני נמצאת בעיר ברשה, נמצאת בהרי האלפים. בואו, תני. זנה, בואי. בואי, בואי נלך. עכשיו נתחיל את העלייה. בני העיר למטה זה מרכז ההיסטורי, בתים מימי הביניים והלאה, ופה יותר העיר מתפתחת לכיוון צפון, הרבה יותר מודרנית, והערים מאחור היום אין ראות כל כך בהירה, ורואים את ההרים, את האלפים יותר גבוהים. הנה, אם אפשר לראות משהו, אז הנה לכם. את הסרט הזה אני עושה במצלמה רגילה, זאת לא מצלמת וידאו, זו מצלמה שגם מצלמת וידאו, לכן הסרט הוא לא ברמה כל כך גבוהה. ואיתכם הסליחה, אנחנו כבר כאן בחצי הדרך, הגענו למדרגות. חלק אחר של הטירה, מהצד הדרומי שלה. זאת טירה צבאית, כלומר פה היה תמיד, חיילים היו אוסטרים, בברשנים ומוונציה. בעצם זה משטר צבאי. כפי שאתם רואים, ישנם גם כן את מקומות הירי, ופה היו מלחמות גדולות מאוד נגד האוסטרים על עצמאות של ברשה. כעת זה נשאר מקום לתיירים, ואפשר לראות את הסמל של ונציה. למטה אפשר לראות שעשו חפירות ומצאו ביצורים קדומים יותר. כל יום נמצאים פה מעברים תת-קרקעיים חדשים. שתי הכבוד שלי נחות מהטיול. וגם אני אומרת לכם להתראות ושלום. להתראות בקרוב בישראל. ביי ביי.
ביי, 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 ביי. פני, קדימה. כעת אנחנו בתוך יער קטן מסביב למבצר. ישנו יער קטן עם חורשה קטנה, או איך לקרוא לזה, מאוד נעים פה, ציפורים מצייצות, המון ירוק, ממש תענוג.